היי, אני ליבי, אני בת 18 מפתח תקווה. קוראים למחלה שלי ספינה ביפידה. זו מחלה שהיא בעצם מהחוליות בגב, זה או שחסר חוליות או שיש גם בחוליות, ואז זה פוגע בחלק התחתון של הגוף. אני בת שלישית במשפחה, יש לי 3 אחים, בנים. לבקש, להתעקש, מה שאהב. ביסודי עם כיתה א' עד ו', לא היו לי ממש חברים. הרגשתי שאני שונה. הם שווים משהו ואני לא, כי אני נכה. מההתנהגות שלהם, מהפרצופים שצוחקים עליי. לא רציתי ללכת לבית ספר, כאילו לא הרגשתי בנוח. גם כשהוא ייתן לך מכה ועוד מכה, את חזקה כמו לביאה. אמא שלי הייתה הבן אדם שהכי תמך בי והכי עזר לי בכל דבר אפשרי, בין אם זה כשהייתי רבה עם חברים מהבית ספר, או בין אם זה נגיד סביב ניתוחים. הייתי נעלבת בבית ספר מאיזשהו משהו שאמרו לי, היא תמיד הייתה שם בשבילי לעזור לי ולתמוך בי. אחים שלי, הם חיים איתי מאז שנולדתי, אז הם יודעים איך לדבר איתי ויודעים איך להגיב לדברים ולא לשפוט אותי, כי אני אחותם ואני ממש מעריכה אותה. אמא שלי נפטרה לפני 3.5 שנים כמעט, אבל אני יודעת שהיא שומרת עליי. וגם אם תהיי שם לבד כל כך, תדעי שתמיד יש לך אותה. הרגשתי שונה, שאני לא כמו כולם, אני לא שווה כמו שהם שווים. ומרגע שנכנסתי לעמותה לפני 5 שנים, הכרתי חברות כאילו לחיים שהן נכות, ופשוט הרגשתי שאני דומה להם, שאני שווה, שאין בכלל התייחסות למחלה ונוכל לדבר איתם בחופשיות והם לא ישפטו אותי על המראה שלי. מי שתאהבי כל כך ישכח קצת לפעמים, זה מרסק את הלב אבל זה יעבור. יש לי חונכת, קוראים לה רוני מפתח תקווה, והיא בשבילי דמות להרצה כזה. א', היא חברה ממש טובה שלי, ואני יכולה לשתף אותה בהמון דברים. מדברים על החיים, סתם, כאילו, אפילו בקטע חברי, אני אפילו לא מרגישה שאני חונכת שלה, אני מרגישה שאני חברה שלה. גיליתי עולם מטורף, כאילו, אתה נהנה מהנתינה. היא כאן בשבילי, והיא לא שופטת אותי. אז זהו, שגם אני המון שנים הייתי יכולה ללכת, אבל בגלל ניתוחים, ההליכה שלי נדפקה. התקופה האחרונה של 8 חודשים האלה שאני סביב בתי חולים בשביל לעבור ניתוחים לשיפור החיים שלי, יש סיבוכים ועניינים, והרגליים שלי מאוד נחלשו, ואני לא עצמאית כמו שהייתי. לפעמים מבאס אותי שאני, כאילו זה המצב ושאני צריכה להתמודד עם זה. הייתי בשניידר חודשיים עכשיו. לא בשקלי, הייתי בשניידר? בשניידר חודשיים, כן. סביב, במקום ניתוח אחד, עברתי 3. יש צחוקים ויש חלס. נשבר לי. מי שתאהבי כל כך ישכח קצת לפעמים, זה מרסק את הלב אבל זה יעבור. וביום שישי ביום ליד שלי הגיעו הרכזת שלי, חברה שלי ממש טובה מהקבוצה, החונכת שלי ועוד כמה חונכות משנה שעברה ומהשנה. אני ממש כיף שהם היו שם בשבילי ושמחו אותי ביום הזה. את האמת שלך תלמדי להיות מלכה. עשו לנו יום טיול לזכר אור חיים פרץ שהיה חניך בעמותה. היה טיול ג'יפים והיה פארק חבלים. היו שם דברים שלא חשבתי שבחיים אני עושה אותם פיזית ועשיתי אותם. זה היה ממש כיף שהנגישו את הדבר הזה בשביל ילדים שהם נכים. בגלל שאני עוברת המון דברים בחיים שלי, אז התחלתי לקבל טיפול פסיכולוגי והיא כאן בשבילי והיא עוזרת לי, והיא מקשיבה לי ותומכת בי. החלום שלי בעתיד הוא להיות פסיכולוגית, ואני ממש רוצה לעזור לילדים או בעיקר נוער שחווה תקופה קשה והוא צריך מישהו לדבר איתו ואני אהיה כאן בשבילו, כי גם אני עוברת. אני רוצה לפנות לילדים שאם אתם רואים שיש מישהו שהוא קצת שונה ממכם, אל תיתנו לו להרגיש שהוא לא בסדר בגלל המחלה או המגבלה שלו. אני הרבה יותר חזקה נפשית ממה שחשבתי שאני. נתן לי ביטחון כזה של וואלה, יש לי קול לדבר, יש לי מה להגיד.